הזרה. הטקסט המוקלט שלהלן מכיל חומר אינפורמטיבי בלבד, ואין לפרש אותו כתחליף לייעוץ מקצועי. תכניה אינם מעידים על המלצה לטיפול רפואי או חלופי מכל סוג שהוא, והשימוש בו הוא באחריות הבלעדית של הקורא והמאזין. אודיו מספר 2. שלום. היום ניגש ישירות לתרגול הראשון והבסיס, ואז נוכל להתקדם. עליך לזכור כי במקרה שלנו תמיד מדובר בקבלת הסברים מפורטים במיוחד. זה לא שכיח בשום מדיטציה. אנו עושים זאת כך בגלל השגיאות החוזרות ונשנות שמתרחשות בתרגול ולעיתים מרחיקות לכת עד כדי לגרום למתרגלים מסוימים להאמין שהם עושים מדיטציה כאשר הם לא. יש הרבה אנשים שמאוחר יותר נוטשים את התרגול מכיוון שלדעתם זה לא שיטה בשבילם. הם חושבים בטעות שלא מתאים להם. הישיבה על הרצפה, כשרגליך שלובות, הזרועות לצדך, הגב זקוף, בשקט ובעיניים עצומות, לא תמיד פירושם הוא שאתה עושה מדיטציה. הכל תלוי במה שהמוח עושה באותם רגעים בדיוק. עליך לדעת כי להלן נתרגל בתרגיל מדיטציה פשוט ובסיסי, עמוק ויעיל. הפורמט והתרגול שלו עונה על כל הדרישות הנחושות כדי לרוקן את המוח מכל מחשבה באמצעות ריכוז אינטנסיבי בהווה שלנו. כלומר, ברגע המדויק של ביצוע התרגיל. בואו נתחיל. אתה צריך למצוא מקום רגוע ושקט בתוך הבית שלך ולשבת בכיסא נוח או כל מושב אחר שאתה אוהב. באופן עקרוני, המקום הנבחר צריך להיות סגור, וכרגע הוא לא יכול להיות בחוץ. הסיבה לכך היא שהאפשרות לרוחות, זבובים ומכשולים אחרים המתחככים על פני גופך במהלך האימון עלולים להשיח את דעתך ממה שאנחנו רוצים להשיג. בהמשך נרחיב בנושא. עליך להירגע ולשבת במצב נוח המאפשר לך להיות בשקט מבלי לזוז זמן רב ככל שתרצה. עכשיו אתה עוצם את העיניים ומרפא כל שרירי גופך מלמעלה למטה. אל תדמיין אותם. אתה צריך רק להיות מודע לכך שאתה מרגיש שהם מרגיעים. עליך להיות מודע לתחושת הרגיעה של שריריך. ברגע שהדבר הושג, אתה צופה במסך שיש לך מול העיניים העצומות שלך, המורכב מהחלק הפנימי של האף הפיים. המסך שלך יופיע בצבע כתום בהיר יותר או כהה יותר,
תלוי בבהילות החדר שבחרת לתרגל בו. במקרה של אנשים עיוורים, המסך יופיע כהה או שחור לחלוטין. ניתן יהיה לעבוד באותו אופן כמו האדם שרואה, מתאמן, בחדר חשוך. המסך של שניהם יהיה זהה. ברגע שאתה מרגיש את כל שרירי גופך רגועים, אתה מתמקד במסך. אתה מרכז את ראייתך בנקודה שתבחר. אם אינך מצליח למצוא אף נקודה, תרכז את ראייתך איפה שהוא על המסך, כאילו נקודה דמיונית. כדי להתחיל, אני ממליץ לך על מרכז המסך. תמקד את ראייתך במקום הקטן ביותר שאתה יכול לדמיין. המוח שלנו עובד כמו הטבע. כולנו יודעים שבעזרת זכוכית מגדלת אנו יכולים לרכז את האנרגיה של קרני השמש בנקודת אור הקטנה ביותר שאנו יכולים להשיג על קרן ענפים יבשים, ובאופן זה להקל על הופעתו של אלמנט אנרגיה חדש, האש. באותה דרך נוכל לרכז את כל האנרגיה הוויזואלית שלנו בנקודה שתהיה קטנה ככל האפשר ובאמצע המסך שלנו. אל תזיז את השקפתך מהנקודה הדמיונית שבחרת. עליך לגלות סבלנות במידת הצורך. במוקדם או במאוחר יותר, תופיע נקודה או דמות מכל צורה, גודל וצבע. זה עשוי להישאר זהה למספר שניות או לא, ואז זה אמור להשתנות. ייתכן שלא תהיה לה שום צורה ידועה, או להפך, שתהיה דמות מדויקת, פנים, ספינה, ציור, חיה וכולי. היא תוכל לשנות צורה, גודל, צבע ועוצמה. אם תמשיך להתמקד בה, יכול להיות שהיא לא תיעלם. במידה שתצליח להחזיק את ראייתך ממוקמת, תמיד בעיניים עצומות, באותה נקודה או דמות, אתה תשיג. קודם כל, לרוקן לחלוטין את המוח שלך ממחשבותיך. ושני, שהנקודה או דמות תמשיך להשתנות ותכונותיה יהפכו ליותר ויותר מפורטות, בהירות ועוצמתיות. בכל פעם שאתה פתאום תמצא את עצמך חושב על משהו, זה אומר שאיבדת את הריכוז שלך והתנתקת מהתרגיל. במקום להתבונן בנקודה או בדמות המשתנה, אתה תמצא את עצמך חושב על מחשבה שהמוח שלך הביא לך. זה דבר נפוץ והגיוני שזה יקרה, ובעצם זה קורה הרבה פעמים בהתחלה. המוח שלך רגיל לחשוב כל הזמן שאתה לא ישן. ואז
שאתה כן ישן, הוא יחלום גם אם אתה חושב שלא חלמת כשתתעורר. ואז תגלה שהמוח שלך הוציא אותך מהריכוז שלך בנקודה או בדמות שבחרת והביא לך מחשבות. בלי להתייאש, מכיוון שזה הגיוני וטבעי שדבר כזה יקרה, במיוחד בהתחלה, עליך להפעיל מחדש את אותו תרגיל ריכוז, מבלי לתת חשיבות בכלל לאירוע כשקורה, ובלי להתחשב בכמה פעמים זה קורה. עליך לדעת שאם אי הנוחות המתוארת גורמת לך להתעצבן וגורם לך להרגיש תסכול, אתה תשתף פעולה כך בלי לשים לב עם המוח שלך, ואז הוא ימשיך להביא לך מחשבות וימנע ממך להתקדם בתרגיל. אין אף אחד בעולם שיכול להצליח מיד בתרגיל הנעל, כאשר מוחו רגיל לאורך כל חייו להביא לו מחשבות. ככל שתכיר במצב הזה, כך תוכל להמשיך להתקדם. בדרך כלל, 20 דקות ביום והמשך רצוף של תרגול זה יספיקו, כולל הפרעת המחשבות שראינו בדרך. עליך גם לדעת כי הזמן שתיקח לגלות שהמוח שלך הוציא אותך מהאימון יכול להשתנות בהרבה. באופן כללי, זה מודנה לשלב חייך בו אתה נמצא. אם אתה עובר בעיות שמדאיגות אותך או שמחות גדולות, המוח שלך יהיה זריז וחזק יותר לביצוע את פונקציית החשיבה שלו, וכך הוא יצליח להרחיק אותך מהאימון מבלי שתבחין בהבדל לפרק זמן ארוך יותר. הדבר החשוב בשלב זה הוא שתראה שוויון נפש, יציבות רגשית וקבלה טובה של המצב. בהתחלה זה ייראה לך לרע, אך הוא לא. המצב החיוני להתקדמותך קבועה בטכניקה חדשה זו. המוח שלך הסתגל למה שאתה מציע לו, ולעולם לא להפך. לאחר שהוא הסתגל להצעה החדשה שלך, התרגיל שלך יעבוד במהירות ואוטומטית, כמעט מבלי שתבחין בכך, כמו שקורה היום עם מחשבותיך. עקב זה, ה-20 הדקות של התרגול היומיומי שהוצאו לך קודם לכן, הן יחסית. הן יכולות לגדול או להתקטן ככל שתצליח להתמודד עם ההפרעות המוח המתוארות. עליך להיות מוכן לקבל בסבלנות מספקת, כי טכניקת המדיטציה שתוארה יכולה לקחת לך זמן רב מאוד עד שתצליח להשיג בתרגיל תוצאה אופטימלי כפי שנדרש. הכל יהיה תלוי באופי, באישיותו ובנטיותיו האישיות של כל אדם.
אבל גם אם בהתחלה לא הגעת לתרגול הטכניקה באופן אופטימלי, בכל מקרה סביר מאוד להניח שבעוד כמה ימים תתחיל להרגיש הקלה במתח, פחדים, דיכאון וכל מיני תחושות לא נעימות שתמיד אנו מנסים לברוח מהן. זאת מכיוון שכל התחושות הבלתי רצויות הללו נובעות מהמחשבות השליליות שלנו ולא מהמצבים עצמם. אם אנו חולים ומרגישים מאוד מפוחדים, לא המחלה היא זו שגורמת לנו לפחד, אלא המחשבה האוטומטית המתרחשת במוחנו וגוררת אותנו לחשוב עד כמה המצב הבריאותי שלנו עלולה להידרדר ולהיות מסוכנת, עד כדי פחד מוות. התאמן ככל שתוכל, גם אם יש הרבה הפרעות מהמוח שלך. עסק תרגיל במשך 2 עד 3 דקות ברציפות ללא הפרעה כלשהי הוא עסק חשוב. כשאתה תצליח להגיע ל10 דקות רצופות, קרוב לוודאי חייך השתנו לנצח. אך בדרך כלל זה לוקח זמן. אל תמהר, ותדאג להמשיך תמיד לאותו כיוון, ושהאימונים שלך יהיו יומיומים. לא תצטער על כך. עד הפעם הבאה, אושר ובריאות לכולם.